פרשת אחרי מייס, חלק מהדיבור. בתחילת הפרשה מצטט רש"י את המילים וידבר את שם מייס אחרי מייס שני בני אהרן. רש"י בתחילת הפרשה הוא מצטט את המילים הראשונות של הפרשה על איך שהקדוש ברוך הוא דיבר על מייס. ושואב, רש"י שואל, מה תלמוד לא אומר? מה הכוונה התורה? מה התורה בכלל כתבה את המילים האלה? למה התורה בכלל הייתה צריכה להוסיף את המילים אחרי מי שני בני אהרן? למה היא הייתה צריכה להגיד? והוא עונה, הוי רבי אלעזר בן עזריה משה לחיילו שנכנס לצורפיה אומר לוי. שרבי אלעזר בן עזריה היה מושל, כן, היה מביא משל לעניין, כן, היה מביא משל, שחולה שנכנס לצורפיה, והוא אמר לו, אל תאכל צונן, אל תאכל דבר קר, ואל תשכב בתח, ואל תשכב על קש. כמו אל תשכב על דבר קר גם. בא אחר ואמר לו, כן, והוא אמר לו, אל תאכל צונן ואל תשכב בתחת, אותו דבר, פונקט אותו דבר. אבל, מה הוא מוסיף? שלא תמות כדרך שמת פלוני. שלא תמות באותה כמו שמת ההוא. זה זלזול יותר מהראשון, והוא אומר שאתה זה, שאת השני, הוא זירז יותר מהראשון, שהוא יקיים את הדבר יותר מדויק. אז לכך נאמר, אחרי מי שני בני יארי. שהמילים אחרי מי שני בני יארי אינם מציינות רק את הזמן, רק מתי זה קרה. רק מתי נאמרו הדברים. אלא הם חלק, חלק, כמו חלק עצמאי. זה לא סתם כמו אחרי מות, כמו סתם כך. אלא שזה חלק בכבודו ועצמו, מהדיבור עצמו. הקדוש ברוך אומר למי שבדבריו לארן ועל יובי, שבזה שהוא אמר את זה ל... זה, את המילים ועל יוב, שהוא לא יבוא למשכן כמו שבאו בניו. אז הוא מדייק שזה היה אחרי המות של הבנים שלו, כי האמת מהסיבה שהם נכנסו בצורה לא נאותה. יזכיר לו גם את מיתת בנו, בניו. כפי שמפרש רש"י בפסוק הבא, ויאמר השם משה דבר אל אהרן אחיך ועל יוב, שלא ימות כדרך שמת בניו. כן? כרופא השני, כמו שהרופא השני אמר. שהוא זירס, כן, הוא, נכון, הוא אומר לו אותו דבר, אל טובי, הוא אומר גם בהתחלה אל טובי וגם בסוף אל טובי. אז מה ההבדל בזה שהוא אמר, זה שהוא יזכיר לו את המיטה של הבנים שלו. בזה הוא גרם לכך שהוא זירס. שלא תמות כדרך שמת פלוני, כמו שמת הפלוני ההוא. שהוא מזרז את החולה יותר מהרופא הראשון, שהוא נותן לו דיוק, נימוק, כמו סיבה למה שהוא יעשה את זה. המסתפק בהוראה, אל תאכל, סתם, כמו בלי להגיד שלא יקרה לך משהו. לא רק אומר לו, כמו תאכל, תשתה, כן? אותי זה לא בדיוק מתאים. הרופא השני אומר לו שזה יותר כמו, מדגים לו מה יקרה לך אם לא תעשה. יש להבין, וצריך להבין, מדוע מביא רש"י למשל של שני רופאים? למה רש"י מביא דוגמה של שתיים? שראשון אומר רק אל תאכל והשני מוסיף שלא תמות כדרך פלוני. והרי הוא יכול רק להגיד את הרופא השני. למה הוא צריך כף ולשון? את הרופא הראשון אנחנו בכלל לא צריכים. היה יכול להגיד, היה רופא אחד, היה רופא שני. הרופא הראשון אמר כמו הרופא השני, אבל הרופא השני הוסיף שתמות, שאם אתה לא רוצה למות, אז תעשה מה שאמרתי לך. מאמירה בלי הציווי לבד. שני רופאים זה שתי אמרות שונות, וזה בשאלה, כמו שתי רופאים, שתי רופאים זה שתי אמרות שונות כאילו? כמו למה אתה מביא אותם? אז אומר הרבה, אומרים המפורשים, שבשאלתו מה התלמוד לא אמר, האלה שמסבירים את רש"י אומרים שבשאלה שלו, כן, אין, רש"י לא מתכוון להגיד לנו, לשאול, רק, כמו לא רק את העניין של מדוע התורה מציין בדיבור שהתורה אומרת אחרי מות שני בני אהרן, אלא גם לשם מה מופיע כאן בכלל פסוק, וידע בראשם משה, כלומר מה צריך את זה? הרי לאחר שהתורה מציינת, כן, היא אומרת אחרי מות שני בני אהרן, היא אומרת עוד פעם, וידע בראשם משה לאמר, ויאמר השם משה לאמר, סליחה. ועל כך משיב רש"י משל לחולה.
שהשאלה של רשי זה לא מה הכוונה של המילים. מה הכוונה של המילים אחרי מה שני בני ארון, כן? לא רק על המילים האלה שלה, אלא בכלל כל פסוק, על כל פסוק הלאה. למה התורה לא התחילה מפסוק בייז מיד? כי הוא אומר שם גם את אחרי בייז שני בני ארון. כן? וגם הוא אומר ויהיה מרשם מויש, שזה אותו דבר כמו וידה ברשם מויש. אז זה אומר רשי משל לחולה. כלומר שתי דיבורים האלה, וידה ברשם וגם ויהיה מרשם, זה שתי ציוויים שונים. ודומה לשני הרופאים. הראשון זה רק תוך, כן, הפסוק, כן, זה הרופא הראשון, כן, ויאמר שם מישה ועל יובי, זה הפסוק הראשון, שזה הרופא שהצטווה, שהסתפק רק בזה ש... בזה שהוא אמר, אל תאכל ואל תשכב. וידבר שם מישה אחרי בני ארון, דווקא אחרי, אז שתי... אחרי מויש, בדומה לרופא השני, שהוא הוסיף את העניין של המות של שני בני ארון. בדומה לרופא השני, שהוא הוסיף שלא תמות כדרך שמת פלוני. ונאמר ויאמר השם. ונאמר לאחר כך ויאמר השם. אז הרב אומר שפסוק הראשון זה כמו הרופא השני. והפסוק השני זה כמו הרופא הראשון. הרופא הראשון אומר... אומר ויאמר שם דבר אל ארון אחיך ואל יובי, סתם כך ואל יובי, שזה אז זה כן, אז הראשון זה הרופא השני והפסוק השני זה הרופא הראשון. אבל הפירוש הזה יש בו כזה הרבה דברים כמו סותרים אחד את השני. לא בדיוק סותרים, אבל סותרים, כמו לא בדיוק מובנים. לפי הדבר האמור לעיל, לפי מה שאמרנו לפני זה, כן, משמעות השאלה מה התלמוד לא אמר, מה שאמרנו בהתחלה. משמעות המילים אינה רק מדוע צריך, לא רק מדוע צריך לכתוב פסוק זה, אלא שלפסוק אין משמעות. כי... כמו לא רק למה צריך, אלא בכלל, כמו מה הסיבה שהוא כתב את זה. אוקיי, לא צריך אז לא צריך. אבל, אלא של הפסוק אין משמעות. למה אין משמעות? שנאמר וידבר השם ומאיש, ונאמר מה הדיבור. לא כתוב מה הדיבור. לא צריך את הפסוק, הבנו, יש את הפסוק השני. אבל אין לפסוק גם משמעות. כתבת אותו, תסביר לי, אוקיי, יש לנו איזשהו פשיות בפסוק השני. אבל בפסוק הראשון חסר משמעות, חסר משמעות, אין בו משמעות, למה? כי לא כתוב מה דווקא, כתוב סתם ויאמר שם מישה אחרי שני בני ארון. ואילו מדברי רשי...